אז שלום וברוכות הבאות והשבות למיזם לחוסן טבעי. אני נועה פרידמן, ואיתה פרית מצמחת, מתמחה בהפרעות אכילה ואנורקסיה. אני גם מוזיקאית, היום ה-25 לראשון, וכמובן הריפוי שאנחנו מבקשות להיום זה ריפוי שלם מלא ועמוק עבורנו וגם עבור כולם. עבור אנשי הבית, אנשי המשפחה, אנשי המדינה, אנשי העולם. ממש אנחנו מבקשות אהבה וריפוי עבור כולם. אפשר עכשיו, מי שרוצה, לכתוב בצ'אט את האנשים הספציפיים שאתם מבקשות בשבילם ריפוי. זה הזמן. ובואו נשתה, נתכוונן, נשפשף יחד את הידיים, נצית את האש, נתופף על קווי הקראטה, יד אחת על הבטן, שתי אצבעות, והפוך, אנחנו פותחות את מרכזי האנרגיה של המרידיאנים, ומלמעלה ללמטה, ממש מושכות. נקודות גם של דיקור, ממש עושה איזה, פותח פה איזה משהו. שתי אצבעות, מאחורי האוזניים. אני בודקת שאנחנו כולנו מאוזנות, מחוברות, ממוקדות. אוקיי, מדהים. זה אומר שאפשר להתחיל. אז אנחנו כמובן, כמו תמיד, נתחיל עם לכתוב רשימה של כאבים שיש לנו. כאבים פיזיים, כאבים רגשיים. כל כאב, אפילו קטן שיש לנו בגוף, בואו נעשה רגע סריקה, כל אחת עם עצמה. סריקה מלמעלה ללמטה, ממש מקודקוד הראש. תתנו תשומת לב לכל חלק בגוף שמבקש ריפוי. ותכתבו אותו. אתם מספרו אותו מ-0 עד 10, כמה הוא גורם לכם למתח, לבעיה, כמה הוא מציק לכם. אוקיי, ועכשיו אחרי שרשמנו, בואו באינטואיציה נבחר את הכאב שהוא הכי חזק עבורנו, או ממש מבחירה מושכלת של, על זה אני רוצה לעבוד היום, ותכתבו אותו, את הכאב.
ועכשיו אנחנו נותנות פוקוס, נותנים פוקוס לכאב הזה שיש לנו. בשביל לתת לו פוקוס, אנחנו ממש רוצות ורוצים להיכנס אליו, ממש להרגיש אותו, כאילו אנחנו עכשיו הכאב עצמו. ואיך הוא נראה הכאב? איזה מרקם יש לו לכאב הזה? האם הוא מקובץ הכאב? האם הוא מתרחב? האם הוא שחור, אדום, צבע אחר? אולי יש לו מרקם כלשהו? אולי הוא ג'לי? אולי הוא דחוס? בואו ניתן את זה רגע תשומת לב, ניכנס לכאב הזה וניתן לו, נגדיר אותו רגע. בואו עכשיו ניתן תשומת לב למחשבות שיש לנו על הכאב הזה, בעיקר אחרי שגם נתנו לו עוד מקום. אילו מחשבות יש בעקבות הכאב? ואחרי המחשבות בעקבותם, יש רגשות שעולים. אז בואו נכתוב את כל הרגשות שיש לנו. לטובת מי שהצטרפו, אז אנחנו בדיוק עשינו רשימה של כאבים ובחרנו את הכאב הכי משמעותי לנו היום, רשמנו את המחשבות, את הרגשות. ואיזה דימוי גם עולה לנו עכשיו, מה התמונה שעולה לנו מעבר לזה? לפני כן נתנו מקום להרגיש את הכאב, איך הוא נראה. אבל אחר כך, הדימוי עכשיו זה, כשאנחנו שמים את הכאב מולנו, כמו מה זה נראה לנו. איזו תמונה, אולי זה מזכיר לנו משהו. וכמובן אם יש משהו כאב שפיזי, שהתחזק עכשיו או נהיה חדש בעקבות תשומת הלב שנתנו לכאב הפיזי או הרגשי, אז גם אותו לכתוב. אוקיי, ואנחנו נתחיל. ואני גם מזכירה שכל אחת ואחד בחרו את הנושא המשמעותי בשבילם, ממש תהיו מכוונים עליו. ככל שאנחנו יותר מכוונים
בפוקוס יודעים על מה, אז ככה הכאב משתחרר הרבה יותר בעוצמה. ואנחנו מצהירים שהאינטליגנציה הגדולה יודעת בדיוק מה הנושא הספציפי שאנחנו משחררים בתוך הכאב הזה. אנחנו במערכת החיצונית ובואו נתחיל איתו. אוקיי. אנחנו מתחילים. ואנחנו כמובן בהיבט אחד מול הכאב. האם זה עד 6? לא. עד 9? כן. 7? כן, אנחנו במערכת האור, מערכת של הגנה, שדברים לא ייכנסו ולא יחדרו אלינו. בוא נבדוק אם זה שכבת האפידרמיס, כן, שכבה העליונה הראשונה של האור שלנו. האם זה בדף אחד? כן. הטור ג' לא. טור ד' כן. עד 16? כן. עד 8? לא. עד 12? גם. עד 14? כן. האם זה 13? לא. 14? חסר כבוד. נבדוק אם זה כמו שזה. האם זה חסר כבוד או לא חסר כבוד? זה לא חסר כבוד. האם זה אנחנו לא חסרי הכבוד? כן. זה כאילו אנחנו כן עם כבוד, או שאנחנו מסתכלים על הכבוד הזה שאנחנו נקבל כבוד. יכול להיות שיש לנו שם איזשהו פחד או קונפליקט מול קבלת הכבוד, או שאנחנו מפחדים להיות כבוד גם יכול להיות מקום שאולי יכול להגיד, אנחנו יכולים לקחת את זה בטעות במקום של גאווה, הכבוד הזה, השררה, הכבוד, או כל אחד ואחת כמובן, אני רוצה שתתבוננו ותרגישו מה נכון עבורכם, ובואו אנחנו נתופף מעל החזה, יש לנו נקודות שהן קצת כואבות, ואנחנו נתופף. לא חסרת כבוד באפידרמית. אני וגופי זה חוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. קחו גם נשימות ארוכות כל פעם ולהטמיע את זה. נבדוק אם יש לנו עוד באפידרמיס. לא, יש לנו איבר נוסף. כן. בואו נלך לאיבר חדש. אפשר לשאול, נועה? כן. למה הניסוח הזה של לא חסר כבוד? למה לא להגיד פשוט כבוד? נכון, זו שאלה טובה, כי אנחנו רוצים לתת לאינטליגנציה הגדולה להחליט מה זה שם, כי אנחנו לא תמיד, אנחנו לא בדיוק אומרים את הדבר הנכון, אנחנו יש לנו איזושהי כזה, אנחנו אומרים משהו ואנחנו יכולים אנחנו להבין את זה, אבל אנחנו רוצים שאנחנו לא נצמצם את זה בהבנה שלנו, יכול להיות שיש שם משהו שונה קצת, ואנחנו רוצים לתת לאינטליגנציה הגדולה לשחרר את זה בדרך ה... הכי נכונה והכי טובה. אוקיי. אוקיי. עכשיו אנחנו הולכים לדבר נוסף, איבר נוסף, מול הכאב שלנו, תתבוננו בו בכאב, עד 6? כן. עד 3? כן. האם זה הטחול? לא. האם זה בלוטת הטימוס? לא. מח העצם? אנחנו די רגילים למח העצם. הנוזל הזה. שנמצא בתוך התאים, ואמור לקחת את הישן, לחדש אותו, להכניס נאורים, משהו חדש לבפנים. ובואו נבדוק. האם אנחנו בדף אחד? לא. בדף שתיים? גם לא. אנחנו בדף שלוש? עד טור ג' לא. טור ד' גם לא. אנחנו בטור A? עד 16? כן. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? לא. 7? לא. 8. שולט. האם זה כמו שזה שולט? כן. האם זה אנחנו ששולטות? כן. משום מה זה מרגיש שזה איכשהו קשור ללא חסרת כבוד של לפני כן. אם אנחנו אומרים, אם אנחנו הולכים רגע לכבוד ושררה, אם זה הכיוון הזה, כי זה משהו, זה כזה קשור לזה, אז גם השולטת.
ואולי הפחד לשלוט, הפחד שאני אעשה את זה בצורה לא נכונה, את השליטה שלי, לקחת את השליטה או על החיים שלי, או על אחרים, ואולי גם יש פה קונפליקט בין השליטה, אני שולטת, אני לא שולטת, שולטת על החיים שלי, על הדברים, על הכאב. בואו נשחרר את כל הקונפליקט פה מתחת בית השכל. שולטת במח העצם, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. נבדוק אם יש לנו עוד במח העצם ויש לנו עוד רגש. האם זה בדף אחד? כן. הטור ג' כן, טור א' לא, טור ב' לא, טור ג' עד 16 כן, עד 8 לא, 12 לא, עד 14 לא, 15 לא, 16 זהיר. האם זה כמו שזה זהיר? כן, זה אנחנו שזהירות? כן. ללכת כזה על הטיפות, על הביצים, להיות זהירים עם עצמנו, עם אחרים. נשחרר. זהירה. במח העצם, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש עוד במח העצם? לא. האם יש איבר נוסף? כן, בהיבט הזה של הכאב. אוקיי. האם אנחנו עד שש? כן. עד שלוש? כן. אחת? כן. אנחנו בתחול. שגם אותו אנחנו תופף מתחת לבית השכי. ודף אחד? כן. הטור ג' כן. טור א'? לא. טור ב' כן. עד 16? כן. עד 8? כן. עד 4? כן. עד 2? לא. 3? לא. 4? כן. בהודיה. האם זה כמו שזה בהודיה? כן. האם זה אנחנו שבהודיה? כן. נשמע שיש לנו כאן קונפליקט מול ההודיה הזאת. שזה מעניין. אני באמת יכולה לראות איכשהו שזה קשור. ננסו לראות איך אצלכם זה קשור. ובואו, בהודיה בתחול, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. עכשיו אנחנו בתחול, נכון? נכון. האם יש לנו עוד בתחול? כן. האם זה בדף אחד? לא. האם זה בדף שתיים? לא. או בדף שלוש? הטור ג' כן. טור א' כן. עד 16? לא. עד 24? כן. עד 20? לא. עד 22? לא. 23? לא. 24? נזוף. האם זה כמו שזה נזוף? לא. זה לא נזוף. אנחנו לא נזופות? כן. יכול להיות שלא נוזפים בנו. אבל אנחנו מרגישות שאנחנו צריכות לקבל כאן איזה שהיא, כאילו יש לנו כאן עוד גם איזה קונפליקט מול זה, אולי אנחנו נוזפות בעצמנו, אנחנו אומרות שאנחנו לא צריכות, שימו לב כזה, איך הלא נזופה, לא נזוף הזה, קשור. לכאב. בואו נתופף. לא נזופה בתחול. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד בתחול? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה של הכאב? רגע, הוא מתלבט לי. האם יש לנו איבר נוסף בכאב? לא. אוקיי, אז בואו נשתה. נשפשף רגע את הידיים. נתופף קווי הקרנטה. ושים יד על הלב ועל הבטן.
נשמע עמוק. תתבוננו רגע, בהתחלה אמרתי להסתכל איך הוא נראה הכאב. חברו אליו רגע שוב. תבדקו אם הוא באותו מקום, באותו מרקם, אם הוא נראה אותו דבר, אם הוא נראה אחרת. האם הדימוי השתנה? האם אתם מרגישים שהוא ירד קצת? עלה? מה קרה שם? ומי שרוצה, רוצה. זה הזמן לשתף בצ'אט או בדיבור. אוקיי, ואנחנו עכשיו נעבור לפחדים שלנו. ועכשיו נעבור לפחדים. ניתן להם את המקום, פחד על כל דבר. זה על עצמנו, על דברים שאנחנו רוצים בחיים, אם זה על אחרים, אם זה על מחלות, על דברים שקורים בעולם, על כל דבר שיש לכם פחד, אפילו קטנצ'יק. תכתבו אותו ותמסתרו אותו מ-0 עד 10, כש-10 זה ממש פחד. חרדה כבר, ו-0 כמובן שאין שם בכלל פחד. אוקיי, ואחרי שכתבנו את הפחד, את הפחדים, בואו נבחר לנו את הפחד המשמעותי ביותר עבורנו. כמובן גם פה אנחנו מצהירים שהאינטליגנציה הגדולה יודעת בדיוק מה הנושא הספציפי בתוך הנושא המשמעותי שלנו, הנושא שלקחנו מול הפחד, וגם פה אנחנו במערכת החיסונית, ובואו נתחיל. כמובן גם פה היבט אחד שאנחנו עובדים עליו מול הפחד. אוקיי. האם זה עד 6? כן. עד 3? לא. 4? לא. 5? לא. אנחנו במערכת הלימפה. האם זה קשרי הלימפה? לא. צינוריות הלימפה. אנחנו או שזה מקום של הדחקת רגשות, בצקת רגשית כזאת, איזשהו פחד לשחרר, להרפות, ואת זה אנחנו נתופף מעל החזה. האם בדף אחד? לא. בדף שתיים? כן. עד טור ג' לא.
טור ד' לא. ובטור A, עד 16? כן. עד 8? לא. עד 12? לא. עד 14? לא. 15? לא. 16? מתוסכל. האם זה כמו שזה מתוסכל? האם זה אנחנו מתוסכלות? כן. בואו נשחרר את התסכול. אם אנחנו מדברים על הדחקת רגשות או בצקת רגשית, יכול להיות שאנחנו לא נתנו מקום לתסכול הזה שיש לנו. וזה אסור אולי להרגיש. בואו נתופף מעל החלי. מתוסכלת בצינוריות הלימפה. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוד. כשאנחנו לא נותנים לרגשות שאנחנו לא רוצים, כשאנחנו לא נותנים מקום לרגשות להיות, זה מראה לנו את הנפש, את הגוף, את הדם. חשוב לתת מקום, להרגיש לפחות מה שעובר עלינו. האם יש עוד בצינוריות הלימפה? לא. האם יש איבר נוסף מול הפחד? כן. האם זה עד 6? כן. עד 3? כן. חול? לא. בלוטת הטימוס? לא. מח העצם? בדף 1 במח העצם? כן. עד טור ג? לא. טור ד? לא. טור A? עד 16? כן. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? כן. 5? לא. 6? ישר. האם זה כמו שזה ישר? לא. זה לא ישר. האם זה אנחנו שלא ישרות או הפחד שלא... האם זה אנחנו שלא ישרות? לא. האם זה מישהו אחר שלא ישר איתנו? זה יותר הפחד שמישהו אחר לא ישר איתנו. שלא ישרים איתנו, עובדים עלינו. לא אומרים את כל האמת. בואו מתחת לבית השכי. לא ישר. במח העצם, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוד. אם יש עוד במח העצם, כן. האם בדף אחד? כן. הטור ג' לא. טור ד' כן. עד 16? כן. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? לא. 7? לא. 8? חסר אנרגיה. זה לא מח העצם, זה צינוריות הלימפה. לא, אנחנו עברנו כבר למח העצם לפני כן. אוקיי. האם זה כמו שזה? חסר אנרגיה? כן. האם זה שלנו, חוסר האנרגיה? כן. בואו נשחרר. או פיזית או רגשית. מתחת לבית השכי. חסרת אנרגיה במח העצם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אוקיי, האם יש לנו עוד במח העצם? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה מול הפחד? כן. בואו נלך אליו. האם זה עד 6? כן. עד 3? לא. 4? לא. 5? לא. מערכת הלימפה שוב. האם זה קשרי הלימפה? כן. גם אנחנו בקשרי הלימפה. בואו נבדוק. האם זה בדף 1? כן. הטור ג? לא. טור ד? לא. טור A? עד 16? כן. עד 8? לא, עד 12, לא, עד 14, לא, 15, לא, 16, לבד. האם זה כמו שזה, לבד? כן. האם זה אנחנו שמרגישות, מרגישים לבד? כן. בואו נשחרר שאתה לבד מהחזה. לבד בקשרי הלימפה. אני וגופי בחוסן טבעי. איפה עושים את זה? איפה? מעל החזה, פה.
לבד בקשרי הלימפה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד בקשרי הלימפה? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה מול הפחד? כן. נלך אליי. פחד רוצה להשתחרר. האם זה עד שש? כן. עד שלוש? כן. אחת? לא. בלוטת הטימוס? לא. אנחנו חזרנו למאה חייצים, שם הרבה מה לשחרר. הרבה דברים ישנים שמבקשים כבר להשתחרר, ושדברים חדשים ייכנסו. אנחנו מטופפים את זה מתחת לבית השכי. בואו נבדוק. בדף אחד? כן. הטור ג' כן. האם זה טור א'? לא. האם זה טור ב'? לא. או בטור ג' עד 16? כן. עד 8? לא. עד 12? כן. עד 10? כן. האם זה הגון? 9? לא. 10? החלטי. האם זה כמו שזה החלטי? לא. זה לא החלטי. ואנחנו שלא החלטיות? כן. מול משהו. או מול הפחד, או בכלל משהו בחיים. אנחנו שם באיזה קונפליקט, סקפטיות או משהו. בואו נשחרר את חוסר ההחלטית. מתחת לבית השכי. לא החלטית במאה חייצם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. זה דוגע, יש לנו עוד במאה חייצם. כן, ראייה, רגש נוסף. בדף אחד, כן. עד טור ג' כן. האם זה טור א', כן. עד 16, לא. עד 24, כן. עד 20, לא. עד 22, לא. 23, לא. 24, אלוהי. האם זה כמו שזה אלוהי? לא, זה לא אלוהי. זה אנחנו שמרגישות שמשהו כאן לא אלוהי, שאנחנו לא אלוהיות, שמשהו לא אלוהי שקשור אלינו, אוקיי? בואו נשחרר את זה, מה שזה לא יהיה, מתחת לבית השכי. לא אלוהית במערך העצם, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד במאה חייצם? כן. בדף אחד? כן. הטור ג' לא. טור ד' לא. טור א'. עד 16? לא. עד 24? גם לא. עד 28? כן. עד 26? לא. 27? לא. 28? מאוחזב? כמו שזה מאוחזב? רגע, האם זה כמו שזה מאוחזב? כן. זה אנחנו שמאוחזבות? לא, זה מישהו אחר. הפחד שלנו? הפחד שמישהו אחר או מחשבה שמישהו אחר מאוחזב ממנו. כן, המקום הזה של אסור לי לאכזב. בואו מתחת למח העצל. או שמישהו אחר מאכזב אותנו גם. מאכזב במח העצל. אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש עוד במאה חייצם? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה מול הפחד? גם לא. בואו נשתה. נשפשף ידיים. נתופף על קווי הקראטה. ננשום עמוק. נרגיש רגע את הפחד, אם הוא שם, אם הוא פחות, אם הוא אותו דבר. ניתן לו מקום לפחד. נגיד לו שלום, אבל אתה יכול ללכת, הכל טוב. אם מישהי או מישהו רוצים לשתף פה, אפשר בשמחה.
אז יאללה. תודה בטל על השיתוף. תודה גם לצופיה, אסתי. אוקיי. בואו ננשום עמוק עכשיו. ונלך עכשיו לתקרת הזכוכית שאנחנו ממש רוצים כבר לפרוץ, לשבור, לנתץ, להעיף. אוקיי. או שתקחו את של שבוע שעבר ושלפני שבועיים או שלפני חודש אפילו כבר. או שתביאו עכשיו משהו חדש שמרגיש לכם, משהו שיש לכם איתו, מצב שהוא לא נפטר, והוא עומד באותו מקום, הוא אפילו לא עומד באותו מקום, אוקיי? אולי משהו שם כן נפתח, אבל אתם רוצים שהוא יהיה הרבה יותר מושלם, הרבה יותר פתוח, ומגיע לנו הרי שאין גבול למה שאנחנו רוצים. ממש לשים לב שם, תבחרו לכם ממש משהו שאתם פשוט תקוע, או לא כרצונכם. זה יכול להיות מול דברים בין אישיים, מול אנשים, או מול עצמכם, דברים שאתם רוצים לשפר, להצליח בהם יותר, או אפילו מול רגשות שאתם לא מצליחים לשנות אותם, או התנהגויות שמשהו שם תקוע ולא משתנה. זה יכול להיות מול ממש, כיד הדמיון, מה שעולה לכם, מה שכתוב את זה גם מדויק, אבל כפי שאתם רוצים את המצב איכשהו יהיה, לא להביא את המצב איכשהו היום, אלא מה אתם רוצים? ממש תנו לדמיון, תנו לרצונות, לתשוקה, לחלומות, לפנטזיות, פה ממש לבוא ב-100%. יש לי, לפני שאנחנו נמשיך להתבונן על זה, יש לי איזה רצון לתת לכם איזושהי מנטרה לשבוע הזה, כי יש מצב שבסוף אנחנו כבר לא נזכור. מנטרה של טבעי לי, אוקיי? ואז מה שאתם רוצות שיקרה. למשל, מישהו רוצה בריאות, אז טבעי לי להיות בריאה, טבעי לי להיות מוצלחת, טבעי לי להיות פתוחה וזורמת. תביאו את זה, זה חזק ועוצמתי הטבעי לי הזה. נו, את יכולה לכתוב את זה קצת כזה, לעשות דף כזה? על הטבעי, כאילו, בשביל לזכור אותו, לחשום אותו. אני אעשה את זה בצ'אט. כן. טבעי לי והשלם. תרצה, היא נתנה דוגמאות. כן, אני יודעת, אבל אני רוצה עוד קצת, עוד פעם לזכור את זה, אני יודעת. אז זה בסדר, אז אני רק רושמת את זה. כן, אני רוצה פשוט לרשום לי את זה בהמשך של הדפים. אני פשוט רוצה שאנחנו נמשיך ולא נתעכב על זה. כן, זהו. רק את יכולה לתת רק... טוב, אני מקווה שאני אסתדר. טוב, אם לא, אז אני בסוף ארשום עוד, בסדר? בסדר, מצוין. אוקיי. עכשיו, מול לפרוץ את תקרת הזכוכית, בואו עכשיו נתבונן על זה. איזה דימוי עולה לכם? לא מה אתם רוצים שיהיה. אוקיי, עכשיו אנחנו חוזרים רגע, אנחנו עכשיו, נכון שאנחנו רוצים את החיובי, אבל בשביל שהחיובי יקרה, בתת המודע יש לנו הרבה דברים שחוסמים, כי המציאות החיצונית מראה לנו את מה שקורה בפנים, ואם זה עוד לא פתוח כמו שאנחנו רוצים, כנראה משהו בפנים עדיין חוסם. בתת המודע, במודע, כל דבר שחוסם את זה. אז, לכן חשוב שאנחנו כן נעלה עכשיו את הדברים הכואבים או הקשים או הדימויים שהם כמו שזה מה שקורה עכשיו, כדי שנוכל לשחרר את זה, כדי להיות במצב שאנחנו רוצים להיות בו. אז בואו נעצום רגע עיניים.
ומול תקרת הזכוכית, מה אנחנו רואים? איזו תמונה? איזה דימוי? ואלו מחשבות ואמונות גם שעולים לכם שם. איפה זה מרגיש בגוף כשמחשבות ורגשות עולים? מה קורה? איפה התחושה בגוף מול לפרוץ את תקרת הזכוכית? אורלי, את שואלת על הדימוי שביקשתי ממכם? פשוט למצוא דימוי, מה שעולה לכם, איזה דימוי עולה לכם, מול לפרוץ את תקרת הזכוכית, אבל על מה שעכשיו, לא על מה שאתם רוצים שיקרה. ואני רוצה שתמספרו לכם מ-0 עד 10 כאן, כמה אתם מאמינים, מאמינות, שהדבר הזה יכול לקרות, או אולי עולה מזה פחד, כמה פחד עולה לכם מ-0 עד 10 על הדבר הזה שאתם מבקשים, למרות שהרבה פעמים אנחנו מאוד מאוד רוצים משהו ומשתוקקים, אבל הלא נודע, השינוי, זה יכול להיות דבר מפחיד. אולי יקרה מזה משהו, אולי זה לא לטובתנו באמת, אבל לא יודעים איך יהיה. תת המודע כל מה מנסה לשמור עלינו, בגלל כאבים וטראומות מעבר, או אפילו מגלגולים אחרים, אבל הנשמה שלנו מבקשת פה ביטוי, והיא תעשה את מה שהיא צריכה לעשות פה, במוקדם או במאוחר, אז אנחנו רוצים לתת, לשחרר, כל מה שמפריע בנשמה להתגשם פה בצורה הכי קלה ופשוטה. בלי כאבים. ויאללה, אנחנו נתחיל. נתה שאותו נשפשף את הידיים ונתופף ונשתה. אני אבדוק שאנחנו מאוזנים ומחוברים יחד מול לפרוץ את תקרת הזכוכית שכל אחד ואחת הביאו כאן, וגם פה האינטליגנציה הגדולה יודעת מה הנושא הספציפי בתוך כל מה שהבאנו. ועכשיו אנחנו עומדים על כל מיני היבטים, עכשיו אנחנו הולכים להיבט הראשון מול כל הגוף שלנו. אז בואו נתחיל עם היבט פער אחד. האם הוא נמצא בצד הימני של הדף? רגע, לא. האם בפלג גוף אמצעי? כן. עד ארבע? לא.
עד שש, כן. האם שדיים? לא. הבטן, הבטן שמתכווצת כשמשהו זה, מפחדים או רגשות שקשים לנו. האם זה עד עשר? כן. עד חמש? כן. עד שתיים? כן. האם זה הבטן כיחידה אחת? לא. אנחנו בצ'קרת מקלעת השמש. אני רוצה רגע שניכנס לצ'קרה הזאת, להבין אותה. היא קשורה למקום הזה של האש, של הביטוי, של ההגשמה לרגשות עזים כאלה, אוקיי? של חיוניות, של עשייה, של אנרגיה, כוח רצון, עוצמה, ערך עצמי. ואיפה שאנחנו נתופף, זה ממש מעל, זה בבטן העליונה, קרוב לקיבה, אנחנו מתופפים בצורה מעגלית לכיוון השעון, ובואו נלך. האם אנחנו בתדרים? כן. בצד הימני של הדף? לא. עד 29? כן. עד 24? כן. עד 22? לא. 23? לא. פיין, 24 זה האשמה והבושה. בואו נדוקים, זה כל התדר. לא. האם זה שלנו? גם לא. האם זה של מישהו אחר? לא. של משהו אחר? כן, משהו אחר, שאני בכוונה לא בודקת מה זה המשהו האחר הזה. אני גם פה נותנת לאינטליגנציה הגדולה להביא את מה שמדויק פה. ובואו נבדוק. האם זה בצד הימני? כן. האם זה האשמה? לא. האם זה בושה? לא. האם זה שלוש? כן. ההלכה העצמית? לא. התייסות. אוקיי. מלכתי אם יש פה עוד. אז בואו, ממש כזה. ואיפה שהשרפת בערך, בסדר? בואו נתופף לכיוון השעון. תדר 24. פיים. התייסרות. בצ'קרת מקלעת השמש. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אם יש לנו עוד בצ'קרת מקלעת השמש, רגע, אם יש עוד בצ'קרת מקלעת השמש, לא. אוקיי, האם יש לנו עוד איבר בהיבט הזה? כן. בואו נלך לאיבר נוסף בהיבט. האם זה בצד הימני? כן. בכל הגוף? לא. בפלג גוף עליון. עד שמונה? כן. עד ארבע? לא. עד שש? לא. שבע? כן. אנחנו במערכת הלימבית. האם זה אורנה הלימבית? לא. המגדלה? כן. מקום של רגשות צוערים. בסדר? שרגשות שאנחנו לא מצליחים לאזן אותם. מתופף בעין השלישית. זה יהיה במרכז המצח. האם תדר? כן. בצד הימני של הדף? כן. עד עשר? לא. עד חמש עשרה? כן. עד שלוש עשרה? לא. ארבע עשרה? לא. חמש עשרה? הולי. קצת נזכיר לי את הקודם שעשינו. כל התדר? כן. האם זה שלנו? כן. כעס, טינה, קינה, נקמה, תסכול, חשדנות, כל מיני המקומות האלה. או כלפי אחרים או כלפי עצמנו. יש לנו שם איזה משהו. שבגללו אנחנו לא מצליחים לפרוץ את תקרת הזכוכית. אז בואו נתכוונן פה, נכוון באמצע המצח. תדר 15, הולי, באמיגדלה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. בואו ננשום עמוק. אוקיי, האם יש לנו עוד באמיגדלה? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה? לא. אנחנו עוברים להיבט השני, מול לפרוץ את תקרת הזכוכית. תסתכלו עליו, תזכרו בדיוק מהו. ובואו נבדוק, האם אנחנו בצד הימני? לא. פלג גוף אמצעי? לא. פלג גוף תחתון. עד שש? כן. עד ארבע? לא. האם זה חמש? לא. אנחנו במערכות יחסים. עד ארבע?
כן. עד שתיים? כן. יחסים של הורים ילדים? לא, יחסים בין אחים. מתופפים את זה בעצמות האגן. תראו איך זה קשור יחסים בין אחים למה שאתם רוצים לפרוץ. לי למשל אין אחים, אז איך זה רלוונטי לי? שנייה, בואי נלך אלייך רגע. אין לך אחים, איך זה רלוונטי? בואי עכשיו נלך לאיזה אפילו, יכול להיות שבגלגול אחר, אוקיי? איזה קונפליקט שהיה שם מול אחים. וגם אחים, אני יכול, אפשר להסתכל על זה גם לא בתור אחים ביולוגיים. מישהו שנראה... יכול להיות אחי... שהיא רואה אחים משהו? אולי זה ילדים שלה כשהיא רואה משהו בין האחים? לא, לא. גם, זה גם יכול. לא, אבל זה לא, שוב, זה לא רלוונטי. נכון, אבל המקום הזה של או אמרנו, או מגיבול אחר, או אנשים שמבחינתנו זה כמו אחים. נכון, יש לנו חברים לפעמים מתנהגים יותר כמו אחים. או חגית הביאה כאן משהו של תחושה של חוסר באחים, זה גם יכול להיות. שאין לי שם את האחים שיגבו אותי, שיהיו שם בדיוק. ובואו נלך שם. האם זה תדר? כן. לא, כן, זה, אפשר להגיד את זה, החוסר אחים, כי לפעמים צריכים את האח הזה, כן, שיהיה שם. שיהיה משהו בשבילך, והחוסר הזה, זה החוסר שלה, זה לא בדיוק האחים, זה הדיוק של החוסר. של החוסר, נכון. אפילו שיש, אבל החוסר. נכון, שלא מרגישים אותם, שהם לא שם. אוקיי, בצד הימני, כן. עד 10, כן. עד 5, לא. עד 8, כן. האם זה 6? כן, צ'רי פלאם. צ'רי פלאם, במקום הזה שלא עוצר באדום, להתקפל, לצרוח, דחת בלתי נשלט, טיל קצר, בואו נדוק אם זה כל התדר, כן. האם זה שלנו, והוא לא שלנו? האם זה מישהו אחר עלינו? כן, וואו. פחד שמישהו יתנפל עלינו ויתפרץ, או מישהו שבאמת מתנהג איתנו בצורה כזאת. בואו, בעצמות האגן. תדר 6, צ'רי פלאם, ביחסים בין אחים. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. איפה הטיפוף של העצמת האגן? ממש בעצמת, אוקיי. בוא נדוק אם יש לנו עוד ביחסים בין אחים, ואין שם עוד. האם יש לנו עוד איבר בהיבט השני? גם. אנחנו עוברים להיבט שלישי. אמור לפרוץ את תקרת הזכוכית. האם זה בצד הימני של הגוף? כן, האם זה בכל הגוף? לא. עד 8? גם לא. עד 12? לא. האם זה 13? לא. הגרון? שלום לגרון, לביטוי. עד 9? לא. עד 13? כן. עד 12? כן. אך 10? לא. האם זה השקדים שלנו? לא. שקד שלישי. מתחת לעצמות הבריח, שזה נהיה ממש כאן. בואו נבדוק אם זה תדר. כן, אנחנו בתדרים היום. בצד הימני, לא. עד 29, כן. עד 24, כן. עד 22, כן. אם זה 20, מימולוס, פחדים, אוקיי? בישנות מוגזמת, פוביות, בואו נבדוק אם זה כל התדר, לא. האם זה שלנו? גם לא. האם זה של מישהו אחר? כן. שאנחנו חושבים אולי שיש לי מישהו אחר עלינו, או שאנחנו מרגישים את זה מאדם אחר, את הפחד. בואו נתופף, נשחרר מתחת עצמות הבריח. וסליחה, לא הייתי כאן רגע, ולא הכל, אנחנו נבדוק איזה פה. בצד הימני, כן. אחד, לא. שתיים, לא. בישנות מוגזמת. אוקיי, בואו נתופף. תדר 20 מימולוס. בישנות מוגזמת בשקל השלישי. אני וגופי זה חוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. סליחה, באיזה איבר הבישנות המוגזמת?
שקד שלישי. נבדוק אם יש לנו עוד בשקד השלישי, ואין שם. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט השלישי הזה? כן. האם הצד הימני של הגוף? כן. האם זה בכל הגוף? לא. של הגוף עליון עד 8? כן. עד 4? כן. עד 2? לא. 3? לא. אנחנו במוח הכללי. עד 7? כן. עד 3? לא. עד 5? לא. גרעיני הבסיס? לא. כמו בתלמוס. התלמוס זה בעין השלישית. תדר? כן. צד הימני? כן. עד 10? כן. עד 5? לא. עד 8? לא. 9? לא. קראב אפל. פייתיות ואיזו אובססיביות כזאת, ולהיות יותר מדי כזה, עם למצוא פגמים, ויותר מדי בתיאור המידות, באובר, בקיצוניות, במקום הלא נכון. בואו נבדוק אם זה כל התדר, כן, ואם זה שלנו. כן, בואו נשחרר את זה ממנו. תדר 10, קראב אפל, בתלמוס. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש עוד בתלמוס? כן. עד 20? כן. עד 10? כן. עד 5? לא. עד 8? לא. 9? קלמטיס. הפיזור נפש, הריחוף, כזה להיות מנותקים באיזשהו מקום. בואו נבדוק אם זה כל התדר כמו שהוא, ואם הוא שלנו, כן. בואו נשחרר בתלמוס. תדר 9 קלימטיס בתלמוס. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. נבדוק אם יש לנו עוד בתלמוס, כן. עד 20, כן. עד 10, לא. עד 15, לא. עד 18, כן. האם זה 16? כן, אוקיי. ויש לנו את אני סקל. אני סקל זה באיזשהו מקום לפלוט בעבר, לא להתקדם, להיות תקועים. אנחנו מאוד מאוד, למשל, עם תקרת הזכוכית, מאוד מאוד רוצים כבר לשבור את זה. אבל אנחנו נשארים שם, או קשה לשחרר את הרגשות או זיכרונות שבגללם אנחנו מפחדים לפרוץ. ובואו נדוק אם זה כל התדר, כן, ואם זה שלנו. כן, בואו נשחרר בתלמוס. תדר 16, אני סקל בתלמוס. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד בתלמוס? או כן, תלמוס מבקש להשתחרר, לשחרר ממנו. עד 20? כן. עד 10? כן. עד 5? כן. עד 3? לא. האם זה 4? לא. 5? סרטו, המקום הזה של ספקות ולבטים ולא לסמוך. האם זה שלנו? כן. האם זה כל התדר? כן. אז יאללה, בואו נשחרר. תדר 5, סרטו. בתלמוס, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש עוד בתלמוס? כן? עד 20? כן. עד 10? לא. עד 15? כן. עד 13? כן. 11? לא. האם זה 12? כן, ג'נטיאן. המקום הזה של לראות את הכוס הריקה, את הפסימיות, כל הזמן לפקפק, לנסות להבין הכל, לשחרר. תדר 12, ג'נטיאן בתלם. אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבל. כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. כן, לא, כי יש לנו עוד בתלמוס? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה? גם לא. האם יש לנו היבט נוסף? כן, אנחנו בהיבט הרביעי. מול תקרת הזכוכית, כל הגוף? כן. עד 8? כן. עד 4? כן.
שתיים, כן, האם זה מערכת תנועה בשלד? כן. עד ארבע, לא. האם זה הגידים? לא. זה הרצועות. הרצועות זה המקום הזה שקשה לנו להשתחרר, או שהרצועות חזקות מדי ואנחנו צריכים, או שהפוך, זה רפוי מאוד, ואנחנו כזה מרגישים לא חזקים. מתחת לבית השחי, אנחנו אחר כך נתופף, ובואו נבדוק תדר, כן. עד בצד הימני, כן. עד עשר, כן. עד חמש, כן. עד שלוש, כן. האם זה אחת? כן, הגרימוני. המקום הזה של האחד בפה, אחד בלב, לשים מסכה, הכל בסדר איתי, אבל בפנים הרבה דברים קורים. בואו נבדוק אם זה כל התדר ואם הוא שלנו. כן, בואו נשחרר, מתחת לבית השחי. תדר אחת, הגרימוני, ברצועות. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. אם יש לנו עוד ברצועות, כן. עד 20, כן. עד 10, לא. עד 15, כן. עד 13, כן. 11, לא. 12, עוד פעם 12, יש לנו עוד פעם את ג'נטיאן, פיקפוק הזה. לראות את חצי הכוס הריקה. האם זה כל התדר? כן, זה שלנו? כן. בואו נתופף מתחת לבית השחי. תדר 12, ג'נטיאן ברצועות. אני וגופי וחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תדר 12, איפה? ברצועות. זהו, אני פשוט גם לא מספיקה לשמוע את השני, את אומרת תדר, אבל אחר כך אומרת מילים לועזיות שקשה לי להבין מה הם בכלל. אז אני לא אומר אותם, זה בסדר? זה ראשון, טוב שאת אומרת עכשיו את ה... שזה, את לא מספיקה. אבל לא הבנתי את השאלה שלך, אם מה בסדר? את אומרת, נניח, במאה העצם, את אומרת איזה מין משהו לועזי שקשה לבטות את זה. זה נורא שאני לא מבטא את זה. אבל כתוב שם, בכוונה אני משאירה, בכוונה אני משאירה את זה. אני, זה, אני ממש עם משהו, אני ממש, לא, אני לא רושם, לא, אני לא מופיעה ההודעה. פשוט אני בפלאפון ואני לא רואה את זה. הבנתי, אז אני אנסה יותר, אין בעיה. טוב שאת אומרת. תודה. פשוט בכוונה השארתי את זה כדי שתראו, ואז זה פשוט... לא רואה, פשוט רואה, זה קטן. אין בעיה. שים משקפיים. לא, אפשר להגיד את מספר התדר, ואז זה גם... אני אומרת את שניהם, אבל נכון, את צודקת, תודה. אפשר גם להגיד רק את המספר בלי הלועזי. אוקיי, בסדר, אז בסדר. כן, כן, שכחתי לציין. מעולה. אוקיי, בואו נבדוק אם יש לנו עוד ברצועות, ויש לנו עוד ברצועות. האם זה עד 20? לא. עד 30? לא. עד 35? גם לא. האם זה 36? לא. 37? כן. תדר 37, Wild Road. מקום של עוד דימוי עצמי נמוך, חוסר כבוד, להרגיש אפליה, חסומים או חוסמים משהו שיקרה. ועוד דברים כמובן, בואו נבדוק אם זה כל התדר כמו שהוא, כן, האם הוא שלנו? לא. האם זה מישהו אחר כלפינו שאנחנו מרגישים או חוששים? אז כן. אז בואו נתופף מתחת לבית השחי, או להגיד רק את התדר, או להגיד את שניהם, או להגיד רק את הלועזי, מה שאתם רוצים, כמו שאומרים, העיקר הכוונה. תדר 37, Wild Rose, ברצועות. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי ש... איפה מתופפים? מתחת לבית השחי, אנחנו עדיין ברצועות. הרצועות אנחנו כל הזמן פה. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש עוד ברצועות? לא. סליחה, מה זה ווילד רוז? ווילד רוז? מה זה? כן. מה הכוונה שלו? כאילו, מה יש בו? כן. זה המקום הזה שלא דימוי עצמי נמוך, או אנחנו חוסמים, או מישהו חוסם לנו, או חוסר כבוד, או זלזול, או מישהו שמפקיר, או מביך, או משפיל, כל מיני מקומות כאלה, שאנחנו נחותים שם. ואנחנו כאן, זה יצא לנו מול מישהו אחר,
מול מישהו ש... או שאנחנו מפחדים שהוא יתנהג איתנו ככה, או שהוא באמת מתנהג איתנו ככה, או בדמיון שלנו לפעמים, שאנחנו כזה מרגישים שמישהו אחר כלפינו ככה. בואו עכשיו נבדוק אם יש לנו עוד בהיבט הזה, לא. ואם יש לנו איבר נוסף, יש לנו היבט נוסף לשחרר היום? לא. אנחנו הולכים לתדר חיובי. האם זה בצד הימני של הגוף? כן. האם זה בכל הגוף? כן. האם זה עד 6? לא. עד 8? לא. עד 10? לא. אנחנו במערכות נוספות. עד 2? כן. האם זה רקמת החיבור? לא. אנחנו בשדה האלקטרומגנטי. וכל מה שמסביבנו, זה בעין השלישית. השדה האלקטרומגנטי קשור למסביב, לכל מה שהרי אנחנו מוקפים ועוד הרבה דברים, זה שיש לנו כאן את הגוף, אבל יש לנו את מה שמסביב. וכל הקשרים האלה שם, זה כמו שגם המרידיאנים שעליהם אנחנו עובדים, וגם כל מיני קשרים, כמו תסתכלו את זה כחוטי חשמל שמעובבים ביחד, אנחנו פשוט רוצים שדברים שקרו לנו, אם זה טראומות, אם זה זיכרונות, אם דברים קשים, אם דברים לא נעימים, פחדים וכו', שנמצאים שם עדיין. ואנחנו רוצים פשוט להגיד להם, ביי, תשתחררו. אנחנו כבר לא זקוקים לכם, אנחנו כבר מספיק חזקים וגדולים, ואנחנו כבר לא ילדים. אנחנו כבר יכולים להתמודד עם מה שיבוא. אז בואו פה, בשדה אלקטרומגנטי, בעין השלישית, נלך לתדר היבט חיובי. בואו נבדוק אם זה עד 22, כן. אם זה עד 14, כן. אם זה עד 7, לא. זה מ-8 עד 14, בואו נבדוק. האם זה עד 11, כן. או 9, לא. האם זה 10, כן. פרו, לפני כן יצא לנו בצד השלילי שלו, ועכשיו אנחנו הולכים לחיובי. אנחנו כאן, ובואו נתופץ עכשיו ממש בכוונה גדולה. במרכז המצח. תדר 10, קרב אפל, חיובי. טוהר מידות, טוהר פנימי, ניקיון חיצוני, אמות מוסר גבוהות, קבלה עצמית, קבלת הפגמים, דימוי גוף חיובי וגמישות, בשדה האלקטרומגנטי. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בואו נשתה. בואו נבדוק אם יש לנו עוד היבט חיובי בשדה האלקטרומגנטי. לא, אבל בואו נבדוק אם יש לנו עוד תדר חיובי להטמיע מאיבר אחר. כן, בואו נטמיע עוד אחד. האם זה בצד הימני של הגוף? כן. האם זה בכל הגוף? כן. האם זה עד 8? לא. האם זה במערכות הנוספות? כן. האם זה עד 2? לא. האם זה במערכת שיווי המשקל? כן. מערכת שיווי המשקל זה בצידי העיניים. המקום הזה שאנחנו לא בשיווי משקל גם פנימי, או הפחד להיות בחוסר שיווי משקל שם. מול השינוי, כי שינוי גם אם הוא טוב הוא מערער הרבה פעמים. בואו נטמיע משהו חיובי כדי שהוא לא יערער אותנו. תזכרו שזה בצידי העיניים. בואו נבדוק אם זה עד 14, כן. האם זה עד 7, כן. עד 4, כן. עד 2, כן. אגרימוני, לא. אנחנו באספן, שבעיקרון זה של הרבה כל מיני פחדים, חרדות, מהלא נודע וכו'. בואו עכשיו נטמיע את זה בצידי העיניים כאן. תדר 2, אספן חיובי. שלווה, נינוחות. ביטחון ואומץ להתנסות בחוויות חדשות. יכולת ליצור הפרדה ביני לבין מה שקורה מסביב במערכת שיווי המשקל. אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק.
אם יש לנו עוד במערכת שיווי המשקל, לא. אם יש לנו איבר נוסף להטמיע, לא. בואו עכשיו. נשום עמוק, ניתן לכל מה שישתחרר להשתחרר. לכל מה שנטמע להתאמה. נפסיק לאכול בעבר, בפחדים, כל המקומות האלה. ובואו נחזור רגע לדימוי שהיה לנו לפני כן, או לדימוי חדש עכשיו שעלה לנו. נעצום את העיניים ונבדוק מול הפריצה של תקרת הזכוכית שאנחנו מבקשים לפרוץ. מה עכשיו הדימוי שעולה שם? ואם יש איזו הקלה ברגשות ותחושות. ואם מישהו רוצה לשתף זה הזמן בצ'אט או בדיבור. אני אשמח לספר לך סליחה על המצלמה סגורה. עשיתי, כשביקשת את הדימוי, אז הבהירות של הנושא שבחרתי התגברה באופן כזה שזה קודם כל אפשר לי לראות בצורה יותר ברורה על איך זה יושב, מה התפיסה שלי, הרגשות, הציפיות, כאילו ממש, הדימוי היה פשוט, כאילו סך הכל ראיתי את עצמי ועוד בן אדם, אבל כאילו הרגשות השתקפו סביב זה, ואז יכולתי, כאילו בזכות כנות, יכולתי ממש לראות את זה. אבל נכון שביקשת רק דימוי אחד, אבל אחרי זה די מהר הגיע הדימוי המשלים של זה, אבל מה שהיפה זה שמי זה הצלחתי לראות פתאום בצורה רחבה יותר, איך זה קשור לכל המהלך החיים ולשאר הדברים, והתחלנו טיפוף ראשון אחרי זה, פתאום אני מרגישה משהו על היד, עכשיו אני נמצאת קומה שלישית עם חלון שיש לו צוהר פצפון פתוח בצורה, שהסיכוי קלו שזה דבר כזה יקרה, אבל אני פותחת עיניים ואני רואה שיש עליי רבנו. איזה קטע? אני בדיוק מתרגשת מהדימוי ומהבנה איך כל זה קשור את הדגדוג על כף היד. אני פותחת עיניים, אני רואה חיפושית ענקית. וואו. מחוברת. הכל מזוגע במה שקורה. כן, אני גם ראיתי קצת יותר אור, הרגשתי קצת יותר אור בנושא, ושעשינו את המשהו בין האחים, אז לא ידעתי שיש מישהו שיש לי איתו כאילו כאלה קונפליקטים. כאילו זה פתאום עלה לי ממש קונפליקטים. מאוד מאוד צעיר, מה? מגיל צעיר את הקונפליקט עם האח. כן. לא זה לא מי יודע מה, אבל זה משהו מאוד מאוד עמוק כזה, ולא ידעתי שזה כל כך כל כך מפריע, אבל בסדר, ברוך השם. יופי. עוד פעם משחררים עוד משהו מהלב. כן, זה עוד המקום שאנחנו מגלים את הרגשות, לתת להם מקום. תודה. המון המון מקום, כן. ממש, כן. תודה. וגם זה נותן מקום להתקדם. נכון. תודה לך. לא לספר, גם מי זה היה, כאילו הדימוי עצמי בכלל השתנה להפך, ממש. מה? הדימוי העצמי שאני, כל הזמן מאשימים אותי, פתאום זה נהפך ואני מכילה ולא מקבלת האשמות מאחרים. מהמם. את מעבירה את זה בצורה מאוד יפה. תודה, אז כשאנחנו בדימוי עצמי גבוה, אז מסביב כבר לא, כן. לא משנה. נכון, כן, זה, כן, הרגשתי, זה פשוט הרגשתי. תודה רבה. תודה לך, תודה לכולם. אני יכולה רק רגע לשאול? כן, גם אורלי רצה להגיד משהו. קטה למוס. אני חושבת הבא, אורלי. כן, רות. התלמוס הופיע לנו באופן מאוד ארוך. מה המשמעות שלו בגוף נפש? התלמוס? זהו, שאני לא זכרתי בעל פה בדיוק את זה, אז אני אבדוק לפעם הבאה, כי אני גם חשבתי על זה תוך כדי. אולי תעשי עכשיו בדיקה קצרה על התלמוס. הוא הופיע, הייתה לו נוכחות מאוד גדולה, ממש כל הזמן היה איזה, לא זוכרת כבר מה זה, תדר היה או רגש. הכל. לא הייתה עושה לנו בדיקה קצרה עכשיו. אז מול התלמוס,
אנחנו שנייה אני אבדוק את זה. בסדר? תוך כדי אני